אני מצא מהבית שלי בשבי שומרון, בשכונת המגורשים. זה מה שאתה רואה. אני רואה את חומש. כל בוקר עסקים מסתובבים. שבוע מלך! אני מגיע לכאן, אני נכנס למשרד, אני רואה פה את סנור, את התמונה של סנור ואת חומש וגנים וקדים, ומשם הנשמה שלי נמצאת, משם אני מגיע ולשם אני חוזר. חומש שם באיזה מקום? כן, חומש שם מעבר ל... צפון מאיתנו. נכון. חומש שם. נכון, נכון. אנחנו בשבי שומרון. נכון. שממנו רואים מצוין את חומש. נכון. אהה. אז האם חומש ושאר יישובי הפינוי בשומרון זוכים להיוולד מחדש? לחזור. כן. לחזור לחומש. לחזור לחומש. לבנות של יישוב. אם שואלת אם זה הולך לקרות בממשלה הקרובה, אני לדעתי לא. אולי זו רק חותמת רשמית לישיבה שפלשה לשם, זה מכבר. היחידה לפירוק מאחזים. ודאי. וואלה, מה זה היחידה? שהצגנו את זה יפה בקיץ האחרון, אנחנו רוצים שכל המקומות האלה יפורקו. אבל הם מפורקים. זה האחרון שבהם. הם לא מפורקים, זה אחת הבעיות. תשובת המדינה לבגץ דורשת כרגע רק אישור לישיבה, אבל המפונים כבר רואים בקצה המנהרה את היישובים המתחדשים. אני בוודאי שרוצה, מה זה? כן. בטח. אני רוצה להחזיר את כל היישובים, מה? ולהוסיף יישובים. אני צריך כך זמן. אני מאמי, זה כך זמן, אבל די מהר אני חושב. לא עשרות שנים, אני חושב שנים אחדות. אז בדרכים, על עתידו של השטח שהימין מלא מלא, הופך אותו למוצר הראשון בחלון הראווה של המדיניות החדשה. אני מתואר בלילות. אני... אין יום. אין יום, 17 שנה וחצי, שאני לא נזכר בסנור ובחומש. אין חודש שאני לא בוכה עם דמעות. לאן עושים עכשיו? אנחנו עושים למחסום שממנו אי אפשר להמשיך לחומש. זהו. עד שם אפשר להגיע, משם שטח צבאי סגור. שער סגור. שלא ברור למה. חוק ההתנתקות. זהו המחסום שמפריד בין שטח C פתוח לישראלים לשטח C סגור, אסור לכניסה. זה שטח C היחידי, כן? שאי אפשר להיכנס אליו, נכון? נכון. הכי קרוב שאפשר לחומש, אם אתה ישראלי, זה כאן, המקום הזה, המחסום מאחוריי. עוצר כל רכב ישראלי, מלבד תלמידי הישיבה, משהו כמו 25 איש שיכולים לעלות לשם לחומש, כל השאר זהו. הרכבים שאתם רואים מאחוריי זה רכבים פלסטינים, שמותר להם להיכנס כאן לכפרים באזור שהם גרים בהם, וחומש שם, ומה יהיה הלאה? לך תדע. הצבא כאן, שלום צבא, מה שלומכם? כל בסדר? אי אפשר לנסוע לשם, נכון? לישראלים אפשר, לפלסטינים אני רואה בסדר. רק באישור אני מוכן לנסוע. באישור? רק באישור. תתביישו לכם, זה בושה למדינת ישראל. הנה תזכור, ארבעה יישובים פונו במסגרת ההתנתקות בצפון השומרון. חומש, סנור, גנים וקדים. מחסום האש שהציתו המפגינים בכניסה לחורבות חומש לא בישר טובות. היו לא מעט חששות מהפינוי כאן היום. 7,000 שוטרים וחיילים הגיעו כאן לחומש. פינוי קשוח בחלקו מעורר מחלוקת. ועכשיו ממשלה חדשה מצהירה על כוונה לבטל את חוק ההתנתקות, למנוע את פינוי הישיבה. אבל שימו לב למה שלא נאמר. אין הצהרה על כוונה להקים מחדש את היישובים שפונו. בינתיים אין. בצלאל סמוטריץ' הוא ראש הממשלה, וזה סבבה, כי בסוף רוב העם בחר בנתניהו. הוא ראש הממשלה, והוא עושה את מה שהוא מאמין בו, ואנחנו שותפים. שותפים אמנם בכירים, שותפים משמעותיים, אבל לא אנחנו ראש הממשלה. אבל אתה יודע בוודאות שסמוטריץ' היה רוצה לראות חומש יישוב שקם שם. אני מקווה מאוד שאם בצלאל סמוטריץ' היה ראש הממשלה, אז כן, הוא היה מתקן את הפשע הזה של הגירוש מגוש קטיף, ומחזיר יישוב לחומש. טוב, זה לא רק חומש, הם מדברים פה על שורש קטיף, בטח. נכון. ועכשיו אין כבר ימין נגד שמאל. זה ההבדל בין ימין מלא מלא לימין מלא קצת פחות. ימין מעט יותר פרקטי, כמו למשל זה שמוביל נתניהו. איך אתה עם הממשלה החדשה? נשמע חלום. חלום? נשמע חלום. למה אני חושב שזה לא יקרה הממשלה הקרובה? כי בסוף יש כל מיני אילוצים מדיניים. בסוף מי שמוביל את הממשלה זה נתניהו. ועד כמה שאני מכיר, הוא היום לא תומך בלבנות יישוב חדש בחומש. נתניהו לא תומך בלבנות... בלחזור חזרה, לחזור לחומש. חומש כמו שזה היה. אני לא נאיבי. אני לא חושב שהממשלה הזו עכשיו תבנה את היישובים. היא לא תרצה. אבל אנחנו נאבק על זה, ואנחנו...
אני, בעזרת השם, אגור בסנור בחזרה. ודגל ישראל יחזור להתנוסס על המצודה העתיקה, החרפה הזאת תתוקן. תגיד, נתניהו רוצה לבנות את חומש מחדש לדעתך? השאלה אם הוא רוצה, או... אתה שואל אותי עכשיו מה הרצונות האמיתיים של נתניהו? לא, אני שואל אותך, זאת אומרת. אני חושב שהוא כן ימני, אני חושב שהוא ימני נתניהו. כן. הוא מאוד נזהר מהבינלאומי ומארצות הברית. והשטח עכשיו מלא במאבקים קטנים. כולם מחפשים את כולם. הנה למשל הסיפור הקטן יחסית, אבל המאפיין את התקופה והמקום במעלה היישוב יצהר. מה בדיוק קרה אתמול ביצהר? מה שקרה, שגורמים מתוך המילה לאזרחי, לפי מה שאני מבין, מחליטים לעשות סוג של עצמו בעין ולחנך את הממשלה הנכנסת ולהרוס קרם ביצהר, דווקא בעיתוי הזה. פה למטה הייתה קרם, ובג"ץ קבע שזה שטח בבעלות פלסטינית, והוציא צו פינוי שבוצע, צריך לומר, אתמול, והקרם שהייתה כאן נעקרה כולה. כאן ממש מתחתנו, השטח שאתם רואים, הרקע הזה מאחוריי. כן. עושים דווקא את זה, כדי לשלוח בסר. מה אתה אומר? כן, המנהל האזרחי נעמד על הרגליים האחוריות. בתור... אנשים במנהל האזרחי כן. על הרגליים האחוריות כן. מול הממשלה החדשה. כן, כן. אתה מאמין שישתנה בתקופה הקרובה? אני מקווה מאוד, תראה, בסוף קיבלנו בהסכם הקואליציוני את המנהל, את האחריות על המנהל האזרחי, ובאנו למשול. חזרה ליישובים שפונו בהתנתקות. אנחנו בדרך למר יוסי דגן. בסיפור של ראש מועצת השומרון יש כמובן המון פוליטיקה. הוא חבר ליכוד. בציבור הלאומי זה פצצה רגשית, זה פצצה אידיאולוגית, זה כאילו היה, אורי, זה כאילו היה היום. הגירוש היה היום מבחינתנו, הוא לא היה לפני 17 שנה. הולכים בהתחלה על חומש, ואחר כך לסנור, גנים וקדים, ובעזרת השם, גם לגוש קטיף. מאותו רגע שזרקו אותנו על אוטובוסים, אנחנו חושבים איך לחזור. היום המכונן שלי בחיים זה יום הגירוש מסנור. זה כמו, זה קרה, כאילו קרה עכשיו. זה טראומה שלא תעזוב אותי כל עוד שאני חי. ולכן כל עוד שאני נושם, אני אעשה הכל כדי לתקן את החרפה הזאת. סליחה. בעוצמת הרגש האופיינית לו, זה האיש שיהיה בין מובילי המהלך אל מעבר לישיבה. חוק הגירוש הוא אות קין בספר החוקים של מדינת ישראל. זה היה חוק נפשע, גזעני רק ליהודים, רק ליהודים, שאומר שליהודים אסור לגור, אסור להיכנס לאזור בארץ ישראל. אולי נידרש לעוד זמן, הוא אומר, אבל שום דבר לא ימנע ממני לחזור הביתה. אתה עכשיו בא איתי לחומש, או לסנור, אתה רואה מדרכות שצבעות עדיין בכחול לבן ואדום לבן, כבישים, עצים. בחצר שלי של הבית העץ עדיין פורח. הפרחים בגינות עדיין צומחים, עדיין פורחים ומחכים לנו. אפשר לתקן את הטעות. בצפון השומרון זה רק החלטת ממשלה. אני יכול לקבל אימייל או פקס מלשכת ראש הממשלה, ואני יכול להוציא היתר בנייה, התשתיות קיימות, צה"ל שם, כי ביטחונית אפשר לוותר על המקום. והמחסום האחרון בדרך לשטח הצבאי הסגור וחומש היה ונשאר התפורה לוויכוחים ללא קץ. אתה אומר צריך לחזור, אתה אומר צריך לצאת. בוודאי. נו, זה מה? לא שאלה בכלל. פה מישהו יושבים שם למעלה, כן. פושעים וגנבים. גנבים כן, גנבו קרקע מהפלסטינים. אני פושע? ובוודאי, כל מי שמאייש את המאחזים האלה הם פושעים. מי ששלח את החבורה הזאת, זה הזרוע המדינית שלהם. והזרוע המדינית שלהם זה סמוטריץ' ושרי הממשלה החדשה. זו ישיבה, זה כמובן כסות לגבעת עבריינים וגזלנים וגנבים, אנחנו כבר יודעים את זה. אני מוחה על העבריינים וגזענים. בוודאי, בוודאי. אולי אתה עבריין? אולי, אולי. אתה עבריין, תראה, דיניינים, להרוס, אתה עבריין. הדרך היחידה... אנחנו מיישבים את ארץ ישראל. הדרך היחידה... חזרנו אחרי 2,000 שנות גלות, ליישב את ארץ ישראל, חלוצים, ציונים. מה הבעיה שלך עם זה? שוב שמאל וימין, שוב עימותים בווליום גבוה. הם קובעים עובדה בשטח, בכוח, גם בכוח של גרזינים, אין להם שום בעיה. אבל למה זה לא קורה? לא, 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 לא. ואז בדיעבד הם אומרים, בוא נחוקק, בוא נחוקק את החוק, ככה שהוא יתאים לבריונות שלנו. הגרזינים עושים עלינו. איך הוא מגביר את הכול? בטח שאני מגביר את השקרן. אז אני אגיד את זה בשקט. ושוב, זו בדיוק השיטה. כאן כשהמצלמה פועלת, הוא רק צועק. כשהמצלמה לא פועלת, יש אבנים וגרזינים. שום בעיה. ועכשיו כולם יחכו להחלטת בגץ או לשינוי מהיר בחוק. ואם בגץ יגיד כן סופי לישיבה, השמיים הם הגבול. ואם הוא יגיד לא לישיבה,
השמיים הם הגבול, גם בלי בגץ.